שהזמנתם אותנו לפה. אני כאמור משה, אבא של אגר. המשפחה שלי גרה בשלושה יישובים שונים בנגב המערבי, לאורך רצועת עזה. בשבת השביעי לעשירי, הבת שלי אגר, שגרה בכפר עזה, נחטפה עם שלושת ילדיה, עופרי בת 10, יובל בן 8 ואוריה בן 4. ביחד איתה בממ"ד הייתה עוד ילדה בשם אביגיל, שההורים שלה נרצחו לפני כן, ואביחי הבעל שלה הכניס אותה אליהם לממ"ד, וככל שידוע לנו, הם נחטפו ביחד. הדאגה שלנו הולכת וגוברת מיום ליום. הם לא נחטפו באיזה טיול באלפים על ידי איזה קבוצה תאבת בצע, אלא על ידי אנשים מטורפים. כולנו יודעים את רמת הטירוף שלהם. ועכשיו הנכדים שלי נמצאים במקום שגם מתנהלים בו קרבות. והדאגה שלנו רק הולכת וגוברת מהסיבות האלה. 38 יום שהם שם, זה אומר שמשהו נעשה לא בסדר. הם כבר היו צריכים להיות פה. כמוהם יש שם עוד המונים, אנחנו יודעים שזה 240 איש, במצבים בריאותיים שונים ובגילאים שונים. נחטף לשם ילד בגיל 9 חודשים, היום הוא כבר בן 10 חודשים, ויש שם זקנים בגילאים ממש מופלגים. ואם הם עדיין שם, כנראה שלא הכל נעשה בסדר. אני רוצה להגיד משהו על החוסן הנפשי. יש לי 7 נכדים שכולם נולדו בעוטף, הגדול בן 11 והקטנה בת 2.5. כולם נולדו למציאות של חרדה. החרדה היא חלק מהמבנה של ההתפתחות שלהם. הם חיים במציאות שמספקת להם חרדות. הממ"ד כביכול נותן ביטחון, אבל זה ספק של חרדה, למה הוא קיים. האזעקות שורטות להם את הנפש, שלא לדבר על המציאות של הטילים. ואם זה נמשך 20 שנה, סימן שמישהו לא עשה מספיק כדי שזה ייפסק. ובמקום שנטפל בעניין הזה, שלא יהיו יותר טילים, ואני מאמין שזה אפשרי, שתהיה מציאות שונה עם השכנים שלנו מעבר לגבול, אני חושב שאנחנו הולכים ומטפחים מערכות שבאות כביכול להתגבר על המציאות הזאת. ואנחנו הופכים את הילדים שלנו ואת העם שלנו לעם חרדתי. אני מרגיש שכל העם, אני באמת מרגיש את זה, שכל העם חרד איתנו באירוע הבלתי נתפס הזה. ואני חושב שכולם רוצים שהם יחזרו, ורואים בזה יעד ברמה שאם הם לא יחזרו, החיים פה יהיו אחרים. תודה רבה.